חלית, נפצעת, תן למומחים שלנו למצות את כל זכויותיך עד השקל האחרון. הייעוץ אינו משפטי, למומחים שלנו אין תואר בכלום, בגלל זה הם כל כך זולים, וככה אנחנו עושים עליך כסף. גבר, שיער בגוף זה כל כך 90's, ועכשיו 50% הנחה על כל הגוף. ייתכן ונצרוף לך את הביצה עם הלייזר ולא תוכל להביא יותר ילדים לעולם, ואם כן, אני עם 4 אצבעות בכל יד, מרפק על המצח, והמשמע שלך יראה כמו הזנב של הרונזי.